והנה עכשיו חיסוני הקורונה כבר כאן, ולמרות שכרגע רק האוכלוסייה המבוגרת וזו שבסיכון מתחסנת, גם שאר האוכלוסייה מתחבטת בשאלת החיסון, בעיקר נשים צעירות בגיל הפריון. זה הזמן לצרף אלינו את פרופסור עידו שולט, מנהל היחידה לרפואת האם והעובר, במרכז הרפואי רמב״ם בחיפה. שלום לך. תוריים טובים, קובי. תשמע, אנחנו כבר הבטחנו לפני שעתיים שאתה תהיה איתנו היום, והמערכת מוצפת בנשים ששואלות את השאלה הזאת. קודם כל, האם אישה שמתכננת כניסה להיריון יכולה להגיד לעצמה, אני ניגשת להתחסן וזה עדיין בטוח? מצוין. אנחנו גם כן מוצפים, ולכן אני מאוד מאוד שמח שהעליתם אותי לדיון בנושא הזה. הנושא הוא כזה, קודם כל צריך לומר את האמת. בקבוצת המחקר שמנתה עשרות אלפי נשים וגברים, לא נכללו נשים בהיריון ולא נכללו נשים מניקות. עד כאן העובדה. עכשיו, צריך להבין גם שהגופים הממליצים, כמו האיגוד האמריקאי למיילדות וגניקולוגיה, ה-CDC המפואר, הם גופים שנחוו קשות מתרופות שלא נבדקו בעבר, כמו תרופה בשם DS, דיאטסטילבסטרול, שגרמה למומים קשים, כמו הטלידומיד שכולנו מכירים. או, וואו, כן, טוב. לכן בעצם אנחנו בטראומה מתעשיית הפארמה. אבל יחד עם זאת, חשוב להגיד שהניסיון אומנם מועט יותר על חיסוני הקורונה, מראה שאין פגיעה דווקא בנשים הרות וגם לא בעוברים שלהן. בדיוק. ראשית, חשוב להגיד שהגופים האלו שהם כל כך כל כך נזהרים, מאפשרים לנשים טרם הריון, לנשים בהריון, לנשים בטיפולי פריון ולנשים במניקות להתחסן. ולמה הם ממליצים זאת? העיקרון של החיסון של פייזר ומודרנה הוא עיקרון של מסנג'ר RNA, זה עיקרון חדשני. קודם כל, לגבי חיסונים בכלל, אנחנו לא נותנים חיסונים חיים בהריון, נותנים חיסונים מומתים. לכל אישה בהריון, לדוגמה, מומלץ להתחסן כנגד שפעת, כנגד שאלת, שאלו חיסונים מומתים. אבל החיסונים נגד קורונה הם בטכנולוגיה חדשה של המסנג'ר RNA. המסנג'ר RNA לא חודר לגרעין התא, הוא מתפרק, לא נשאר ממנו זכר, הוא לא חודר ל-DNA שלנו, הוא לא משפיע, ולכן גם הגופים המאוד מאוד שמרניים האלו מאפשרים לנשים בהיריון, טרם הריון, בטיפולי פריון ולנשים מניקות להתחסן. מאוד חשוב. פרופסור שולט, אני חייב ברשותך לאמלק את הדברים שלך לרגע. אתה בעצם אומר, אישה שמתכננת כניסה להיריון עכשיו, יכולה להתחסן, למשל אם היא בקבוצת סיכון, כששוב העניין הוא תמיד רווח ותועלת, והסכנות שבהידבקות בנגיף ה-COVID-19 רבות יותר מאשר הסכנות בתופעות לוואי מהחיסון עצמו. קמת את זה מצוין, למוזניים של סיכונים מול סיכויים, יתרונות מול חסרונות, ובמוזניים האלה אנחנו מרגישים שבטוח לאפשר לנשים האלו להתחסן. אוקיי, עכשיו, נשמעו טענות מסוימות, ויכול להיות שמדובר בפייק ניוז מוחלט, שהחלבון שנמצא בתוך החיסון עלול לזרז הפלה. האם ישמש בדבר? זה פייק ניוז לחלוטין, אני מאוד מאוד שמח שאתה שואל את השאלה הזאת, הספייק פרוטין. החלבון שבעצם החיסון שמכיל מסנג'ר RNA גורם לגוף לייצר, בגלל שיש איזשהו דמיון מבני רחוק בינו לבין חלבונים שמיוצרים על ידי השליה, הוא עלה פייק ניוז הזה, שהוא גורם לפגיעה בפריון, שהוא גורם להפלות עורב הפרח. אין, זה לא נכון, זה פייק ניוז. אין שום אמת מדעית שתומכת בזה, נהפוך הוא. מצוין, מצוין. רגע, אנחנו אוהבים לשים נקודה בסוף, כדי שאנשים ידעו חד באופן חד וחותך את התשובה. אני רוצה לשאול אותך שאלה לגבי נשים וגברים שעכשיו נמצאים בתהליך של הפריה חוץ גופית. האם לתכנן הריון בזמן הזה, כשבו אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לקבל חיסון, הוא דבר נכון, או לדחות את הכל, את תכנוני ההיריון, ילודה, הפריה חוץ גופית וכן הלאה? אז באמת החיסון של פייזר שבו אנחנו נמצאים הוא ניתן באינטרוול של 3 שבועות, כאשר אנחנו יודעים שכבר יש הגנה אחרי המנה הראשונה, ושבועיים אחרי המנה השנייה כנראה החיסון מגיע למקסימום של האפקט שלו, וטיפולי פריון מחזור אורך כחודש. ומכאן נגזר שאנחנו ממליצים לתכנן את זה, להתחסן, להמשיך בטיפולי הפריון, וברוב גדול של המקרים אנחנו יודעים לתכנן את זה כך שהדברים מסתדרים. אוקיי. האם אמא שמקבלת חיסון יכולה להמשיך ולהניק? אנחנו בהחלט מאפשרים את זה. היתרונות שבהנקה גבוהים, היתרונות שבחיסון גבוהים, השילוב שלהם אפשרי, לא מסכן את הילוד,
ואנחנו מאפשרים את זה, וכך גם האיגודים המקצועיים. פרופסור שולץ, תודה רבה לך על ה... עשית לנו קצת סדר, אתה יודע, אנחנו חיים בעולם שהרשתות לפעמים הם מחליפים את החדשות לצערי, וכל כך הרבה פייק מסתובב שם, שאני שמח שהרבה מאוד נשים, אני מקווה, קיבלו תשובה לשאלות שכל כך מעסיקות אותן. תודה רבה על ההזדמנות. תודה לך.